אדם שטעה בשבת והתפלל תפילת חול, במקום תפילת שבת התפלל תפילת חול מתחילה ועד סוף, מה הדין? חייב לחזור. כמובן הוא לא הזכיר שבת בכלל, הוא חייב לחזור. כותב הטור בשם רב משה גאון שאם קרה הדבר בליל שבת הוא יכול לכוון בברכה מעין שבע מתחילתה ועד סופה והוא יוצא ידי חובה. כן? בברכה מעין שבע. אני הדגשתי כמובן צריך להיות, הדבר הזה צריך להיות כשהוא מבקש בפירוש מהשליח ציבור שיכוון להוציא אותו. כן? כי השליח ציבור באופן רגיל הוא לא חושב על הדבר הזה שהוא מוציא פה מישהו ידי חובה. אתה צריך לבקש מהשליח ציבור שיכוון להוציא אותו. זה הטור בשם רב משה גאון. הטור תמע על זה. אומר הטור, יש לנו הרי כלל, אדם שלא התפלל לא יכול להגיד לשליח ציבור, סתם נגיד בימות החול, הוא לא יכול להגיד לשליח ציבור תכוון להוציא אותי ידי חובה. אין דבר כזה. חזרת השליח ציבור תקנו אותה בשביל להוציא ידי חובה מי שאינו בקי. זאת אומרת בן אדם מסכן לא יודע להתפלל, לא יודע להתפלל, אז הוא עומד ליד השליח ציבור מבקש ממנו שיכוון להוציא אותו, מקשיב לכל התפילה מתחילה ועד סוף ויוצא ידי חובה. אבל אדם שיודע להתפלל, היום בארץ ישראל אין לנו כמעט אחד, כל מי שיודע עברית הוא יודע להתפלל, מי לא יודע להתפלל? אנחנו ברוך השם לא אפריקה, פה באפריקה יש מדינות שיש 20% 30% יודעים לקרוא ולכתוב. אצל העולם הנוצרי עד לפני 200 שנה 250 שנה רוב הגדול של העם היו אנאלפביטים, לא יודעים א' ב', כלום, שום דבר. הכמרים שלהם לא היו יודעים א' ב', כלום. עם ישראל תמיד היו עם חכם ונבון, כמו שכתוב בתורה, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. תמיד היה מצב, יהודים תמיד ידעו לקרוא ולכתוב, היו בגלל זה בכל החצרות של המלכים ממאות שנים, במיוחד אצל, גם אצל הנוצרים וגם אצל המוסלמים. היה, היהודים תמיד היו האיש של הכספים, האיש של החצר שרושם ועושה, כותב, הכל הכל, כי היהודים היו חכמים. היום אצלנו פה בארץ ישראל אין לך מילד קטן ועד איש מבוגר, כולם יודעים לקרוא ולכתוב. אז ממילא ההלכה הזאת מאוד לא מצויה ששליח ציבור, אנחנו חוזרים את החזרה אפילו כשכל הציבור בקיאים, אבל לא מצוי הדבר שבן אדם יוכל לצאת ידי חובה על ידי החזרה, מכיוון שכל הציבור בקיאים, ומי שבקיא לא יוצא ידי חובה על ידי החזרה. אבל בכל זאת פוסק בשולחן ערוך שאם אדם לא הזכיר מעין המאורע, למשל ראש חודש שחרית, יהודי שכח ולא אמר יעלה ויבוא וגמר את העמידה, כאן באמת למרות שהוא יודע להתפלל הוא יוצא ידי חובה בחזרה של השליח ציבור. כן? זאת אומרת, למסקנת הדברים, לצאת ידי חובה בחזרה באופן רגיל, להקשיב לחזרה של השליח ציבור, כמובן צריך להתרכז, לא לעמוד ככה ולהגיד ברכו ורשמו ולהסתכל למינה ושמאלה. במצב כזה שהוא יוצא ידי חובה, צריך לעמוד, לעצום את העיניים שלו או להסתכל בסידור ולהקשיב מתחילה ועד סוף לכל מילה שאומר השליח ציבור. אז המסקנה כללית, לא יוצאים ידי חובה בחזרה, אלא אם כן מי שלא יודע להתפלל. מתי כן יוצא מי שיודע להתפלל? זה רק אם הוא יתפלל, אבל הוא לא הזכיר מעין המאורע, הוא לא אמר יעלה ויבוא למשל, או לא שאל טל ומטר בברכת השנים, וכיוצא בזה שהוא החסיר משהו, הוא יתפלל אבל הוא החסיר. כאן אפילו בקי, אפילו יודע להתפלל, יוצא ידי חובה בחזרה. עכשיו, כאן לגבי ליל שבת כתוב בטור, מביא הטור בשם רב משה גאון, שאם לא הזכיר מעין המאורע, זאת אומרת לא הזכיר שבת, התפלל תפילת חול לגמרי בליל שבת,
מה הדין? אומר הרב משה גאון, שיוצא ידי חובה בברכה מעין שבע. ורב נטרונאי גאון כותב יותר מזה. אם אדם בא מאוחר לבית הכנסת בערבית של ליל שבת, וכבר הם היו אוחזים בהשכיבנו, אז הוא התחיל מהר להתפלל, ועד שהוא הגיע לסוף התפילה, פורס סוכת שלום עלינו, הוא רואה שהם כבר גמרו את העמידה. אומר רב נטרונאי גאון, יכול להקשיב למעין שבע, רק להקשיב למעין שבע, הוא יצא ידי חובה של עמידה. שואל הטור, פה יותר גרוע ממה שאמר רב משה גאון. רב משה גאון אמר שאם לא אמר, לא הזכיר שבת, התפלל אבל לא הזכיר של שבת, יצא במעין שבע. רב נטרונאי גאון אומר, אפילו לא התפלל בכלל ערבית, יצא ידי חובה במעין שבע. איך זה? מה, זה יותר מחזרה? אדם שלא יתפלל שחרית בחול, הוא יצא ידי חובה בחזרה? לא. אם בכלל לא יתפלל, אמרנו, זה רק מי שאינו בקי יוצא. ובליל שבת, במעין שבע, שזה לא שבע, זה רק מעין שבע, הייתכן שיצא ידי חובה? ולכן הטור חולק על הגאונים. הטור סובר שברכה מעין שבע לא מועיל לומר אותה, לא במקום תפילה ולא כשהתפלל ושכח להזכיר של שבת. זה שיטת הטור. כך כותב גם כן בספר המנהיג, וכך כותב המהריל ועוד כמה ראשונים, סוברים שזה לא מועיל. אבל לעומת זאת, בסדר רב עמרם גאון, מביא להלכה את דברי רב משה גאון ורב נטרונאי גאון. גם המחזור ויטרי מביא את זה, בסידור רש"י מביא את זה, ספר הרוקח, וכך פוסק להלכה השולחן ערוך, שזה כן מועיל. את הקושיות הבית יוסף מיישב באופן יפה מאוד. אני הזכרתי לכם באחד השיעורים הקודמים את הפירוש של הבית יוסף. אומר הבית יוסף, הרי בכלל תפילת ערבית רשות. מה זאת אומרת תפילת ערבית רשות? דיברנו על זה כבר כמה פעמים. זה לא שהפירוש שאם אדם רוצה יתפלל או לא. יש כאן שני דברים שכותבים הראשונים. דבר אחד, כותבים התוספות, שתפילת ערבית רשות הכוונה היא שאם יש לך מצווה אחרת שהיא מצווה עוברת, מצווה שאם לא תעשה אותה היא תתבטל, אז זה קודם לתפילת ערבית. זה אחד. שתיים, כותבים רבותינו הראשונים, הריף, הרמב״ם, רבותינו הראשונים, שמה שאמרו תפילת ערבית רשות זה שאנחנו יכולים להחליט אם אנחנו רוצים או לא, אבל עם ישראל כבר קיבלו עליהם לחובה להתפלל ערבית, אז ממנה תפילת ערבית היא חובה. היא חובה, זאת אומרת העיקר שלה הוא רשות, ולכן יש כמה קולות, למרות שקיבלנו עלינו את התפילה כחובה, אבל עדיין היא לא דומה לשאר תפילות, יש בה כמה קולות. בנושא הזה של תפילת ערבית רשות, למשל בעניין מי שיתפלל ונזכר באמצע, יש כמה, הרמב״ם כותב, יש כמה נקודות, כמה דוגמאות, שאנחנו כן מתחשבים בעניין הזה של תפילת ערבית רשות, כן? עכשיו, לגבי הנושא הזה, אומר הבית יוסף, למה אנחנו מסכימים להתחשב בתפילת ערבית בברכה מעין שבע? בגלל שתפילת ערבית רשות. כיוון שהבעיה שלך הייתה בתפילת ערבית של ליל שבת, ותפילת ערבית היא רשות, אז בין אם לא יתפלל ערבית בכלל, בין אם יתפלל ערבית ולא יזכיר שבת, יוצא ידי חובה בברכה מעין שבע. למה? כי תפילת ערבית רשות יותר קל, למרות שבשחרית אמרנו לא יועיל לצאת ידי חובה בחזרה עצמה, אפילו אם אדם יודע להתפלל לא יועיל לצאת ידי חובה בחזרה, בתפילת ערבית כן יועיל לצאת בברכה מעין שבע. באמצע השבוע זה לא שייך הדין הזה, כי אין חזרה בערבית. חלק, אחת הסיבות שאין חזרה בערבית, כותבים רבותינו הראשונים, בגלל שבערבית זה תפילת ערבית רשות, לכן אין חזרה. עכשיו בליל שבת, פה אנחנו רואים שמרן, אמנם הוא לא מתייחס, מרן השולחן ערוך, אל ברכה מעין שבע כמו אל חזרה ממש. הרי מרן השולחן ערוך פוסק שלא אומרים ברכה מעין שבע במניין אקראי, דיברנו על זה באריכות בשיעור הקודם בנושא הזה, לא אומרים ברכה מעין שבע במניין אקראי, כן? אז גם פה
לכאורה היינו יכולים להגיד שזה לא משמש במקום חזרה, אז מה פתאום שזה יועיל? אנחנו רואים שלגבי זה, כיוון שתפילת ערבית רשות, זה יועיל אפילו במקום תפילה, במקום להתפלל ערבית. עכשיו בואו נלך שלב נוסף. תארו לכם, בן אדם לא יתפלל מנחה בערב שבת. שכח. לא יתפלל מנחה בערב שבת. או נגיד דוגמה אחרת, הוא הלך לבית הכנסת שמתפעלים ערבית מוקדם. הוא מתפלל ערבית אחרי זה, אבל הוא עבר ליד המניין שמתפעלים מוקדם, ולפני הערבית הוא שמע אותה מורים ברכו, שיהודי ירא שמיים שומע ברכו, מה הוא עושה? ספונטנית, ברוך השם המבורך לעולם ועד. ברכו של ערבית, אז מה הדין? הפסיד, הוא לא יכול להתפלל לשם מנחה. לא יכול להתפעל מנחה. עכשיו צריך להתפעל ערבית 2. האם הוא יכול לכוון לתשלומין בברכה מעין 7? במקום להתפעל ערבית 2, הוא התפעל ערבית, ואחרי זה הוא יעמוד ליד השליח ציבור, יגיד לו תכוון להוציא אותי, הוא יכוון לצאת בברכה מעין 7, לתשלומין. לפי מה שאמרנו קודם, כן או לא, מה אתם אומרים? לא. לא. למה לא? בהיגיון. למה? זה מועיל רק לערבית, רק במקום ערבית זה יכול להועיל, אבל תשלומין, עכשיו אתה עושה תשלומין למנחה, במקום מנחה זה לא מועיל. כל הסיבה שאתה מקל לצאת ידי חובה בתפילת תשלומין בגלל שתפילת ערבית רשות, אז במקום ערבית זה יכול להועיל, אבל פה ערבית כן התפללת, ערבית הכל בסדר. מה שאתה צריך עכשיו, אחרי שהתפללת ערבית, אתה צריך תשלומין למנחה. כך כותב הפרי מגדים. נגד המעריל שכותב שיוצאים, הפרי מגדים כותב שלא מועיל להתפלל תשלומין על ידי שהוא מקשיב לשליח ציבור בברכה מעין 7. עכשיו ככה רבותיי, אני עכשיו מציג לכם שאלה הלכתית מאוד מעניינת, שלצערנו היא מצויה, אבל שאלה קשה, תשימו לב. תארו לכם בן אדם במנחה של שבת היה קצת מבולבל, לא התפלל כמו שצריך והתפלל תפילת חול. במקום להתפלל תפילת שבת הוא התפלל תפילת חול. נו, אבל מה, החכם הגדול הזה לא שם לב, הוא התפלל תפילת חול, ואחר כך פתאום הרי שכבר נהיה לילה, אכל סעודה שלישית, הלכת בא להתפלל ערבית, פתאום הוא חושב, רגע, התפללתי במנחה תפילת חול. עכשיו אם הוא היה נזכר בשבת, מה היינו אומרים לו? תחזור להתפלל מנחה, תגיד אתה אחד ושמך אחד, מה התפללת תפילת חול? מה? אבל עכשיו בלילה מה הוא יעשה? יחזור להתפלל ערבית 2? זאת אומרת יעשה עוד פעם תפילת 18? זה כבר עשיתי במנחה, מה הרווחתי בזה? במנחה אמרתי תפילת חול, זה כל הבעיה, שאמרתי תפילת חול. עכשיו אני אחזור בלילה תפילת חול, מה הרווחתי? זה דוגמה של שאלה אחת. שאלה שנייה, בן אדם במנחה של ראש חודש, יום ראש חודש, תפילת מנחה, הבן אדם הזה לא אמר יעלה ויבוא, מה הדין? הוא חייב לחזור. אבל הפיקח הזה, עד שהוא שם לב שזה קרה, התפלל כבר נהיה לילה, הוא בא להתפלל ערבית, פתאום הוא נזכר, כבר לילה. עכשיו, מה תגיד לו? לחזור להתפלל עמידה בגלל יעלה ויבוא? מה הוא ירוויח בזה? להגיד יעלה ויבוא, הוא לא יכול. למה? הוא יגיד היום, ביום ראש החודש הזה, זה לא ראש חודש, אתמול היה ראש חודש. שקר. מה אתה אומר ביום ראש החודש הזה? יגיד בלי יעלה ויבוא, אז מה הוא הרוויח? זה כבר הוא עשה במנחה, כן? השאלה הזאת היא מחלוקת גדולה בראשונים. יש ראשונים שאומרים שבאמת לא חוזר, מה הוא מרוויח בזה? בין כשבמנחה של שבת התפלל תפילת חול, ובין כשבראש חודש במנחה הוא לא אמר יעלה ויבוא. בשני המקרים הללו, אם הוא נזכר בלילה
שלגבי מנחה של שבת זה כבר לא שבת, ולגבי ראש חודש זה כבר לא ראש חודש, אז מה הדין? יש ראשונים שסוברים שאין טעם לחזור. בשביל מה לחזור? בשביל מה לחזור? בין כה וכה הוא לא יכול לתקן. יש ראשונים שאומרים שכן חוזר. למה? אומרים כמה מרבותינו הראשונים, זה בתוספות, במסכת ברכות מובא המחלוקת הזאת. אומרים כמה ראשונים, לא אמרת יעלה ויבוא בראש חודש? זאת אומרת לא התפללת. לא אמרת, לא הזכרת אתה אחד ושמחה אחד במנחה, התפללת תפילת חול בשבת, אז לא התפללת. מי שלא התפלל, מה הדין שלו? תשלומין. אז לכן צריך להתפלל ערבית שתיים. אז יש כאן מחלוקת. יש ראשונים שסוברים שכל הסיבה של החזרה זה לתקן אתם את מה שהחסרת, וכשאתה לא יכול לתקן שכבר מאוחר מדי, אז אתה גם לא יכול לחזור, אין טעם לחזור. ויש ראשונים שאומרים לא, זה לא רק לתקן, אתה לא התפללת. חכמים קבעו להגיד יעלה ויבוא, לא אמרת אז לא התפללת. חכמים קבעו להתפלל תפילת שבת והתפללת תפילת חול, אז לא התפללת, ולכן צריך לחזור. מה ההכרעה במחלוקת הזאת? על מנחה של ראש חודש, כן? ועל מנחה של ראש חודש כללית, חכה על ערב שבת. מנחה של ראש חודש או על מנחה של שבת. מה ההכרעה? אין הכרעה. זו האמת. בשולחן ערוך, סוף סימן קוף ח', מביא, בבית יוסף הוא מביא את המחלוקת הזאת. בשולחן ערוך הוא פוסק שיחזור, אבל על תנאי של נדבה. זאת אומרת ככה, אם הוא חייב לחזור אז יפה מאוד, הוא חוזר, אבל הוא אומר מראש אם הוא לא חייב לחזור אז יהיה נדבה, תפילת נדבה, כן? חוזר בתנאי של נדבה, כן? זה הכלל לגבי תפילת חול. רבותיי, אני מדבר חול, לא אמר יעלה ויבוא במנחה, ובלילה זה כבר לא ראש חודש. או הדוגמה השנייה שנתתי, התפלל מנחה של חול בשבת, כן? ביום שבת במנחה הוא התפלל תפילת חול. אז גם בזה, מה אמרנו, מה המסקנה? יכול בערבית לעשות תנאי של נדבה ולחזור ולהתפלל, כן? אם, כמובן, אם הוא התפלל בערבית אז הוא לא אומר אנחנו נתנו בתפילה השנייה. למה? כי זה תשלומין למנחה וזה נדבה. בראשונה אומר אנחנו נתנו, בשנייה לא אומר אנחנו נתנו, כן? אז זה ברור, כן? זה לגבי הדוגמאות האלו. אבל מה יהיה אם זה קרה בערב שבת? כאן זה מסובך כבר. הייתי השנה בארצות הברית בראש חודש אב, שמה כולם מתפללים מוקדם מאוד, ומשום מה במנחה אף אחד לא אמר בכל רם יעלה ויבוא. ואז גמרנו מנחה ופלג המנחה מתפללים, ואז התחילו מהר להגיד מזמור לדוד, בואי קלה בואי קלה, מזמור שיר ליום השבת. פתאום באמצע מזמור שיר ליום השבת ניגשו אליי כמה אנשים, לא אחד, כמה אנשים, ואמרו לי הרב לא אמרנו יעלה ויבוא במנחה, לא אמרנו יעלה ויבוא במנחה. עכשיו מנחה כבר אי אפשר להתפלל, אפילו שזה היה עוד יום, עוד שעה עד השקיעה, אי אפשר להתפלל מנחה. למה? כי הם כבר קיבלו שבת בציבור. זה לא פחות שאומרים מזמור שיר ליום השבת, או אפילו בואי קלה לפי רבנו הארי, זה לא פחות מאשר עניית ברכו, כן? לא פחות מעניית ברכו. לכן לא שייך יותר להתפלל מנחה. עכשיו מה הפתרון? מה הם יעשו האנשים האלה? לא שייך התרת נדרים. יש אמנם זה דעת הלבוש בסוף סימן רס המח ג' שמועיל התרה, להלכה לא מועיל התרת נדרים. יש בזה מחלוקת אם זה כמו נדר או לא, לא שייך פה, אין מה לעשות כבר. פה לגבי מנחה הפסידו תפילת מנחה, אין מה לעשות. בפרט בקבלה בציבור, בקבלה בציבור כזאת, בפרט שזה גם שמה כולם מתפעלים בזמן הזה, אין מניין אחרי זה, גמרנו, זה כבר קבלת כל הציבור. אין, מה יועיל התרה פה? עכשיו, מה ההלכה בדבר כזה?
לכאורה, אם נשב ונתבונן, יש לנו כאן ספק ספקה שאפשר לחזור. למה? כי כל הנושא הזה שלא מתפללים נדבה בשבת, זה עצמו מחלוקת. בבית המקדש, כל יום ויום היו מביאים את הקורבנות של חובה. מה זה קורבנות חובה? את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. קורבן תמיד. כל היום היו מקריבים קורבנות של האנשים. יש קורבנות חובה של כל בן אדם. אדם שחטא בשוגג, בדברים שהם כריתות ומיתות בדין, צריך להביא חטאת, חילל שבת, חילל יום הכיפורים, נכשל, אכל חמץ בפסח וכיוצא בזה, צריך להביא קורבן, חטאת. ויש קורבנות של נדבה. בשבת היו מקריבים קורבן התמיד של שחר ושל בין הערביים, ומקריבים גם כן את המוספים של שבת. אבל קורבנות נדבה לא מביאים בשבת. דעת כמה מרבותינו הראשונים, שכיוון שהתפילה זה כנגד הקורבן, אז כמו שקורבן נדבה לא מביאים בשבת, גם תפילת נדבה אין בשבת. מצד שני, יש ראשונים שאומרים, לא, קורבן נדבה בשבת אתה לא יכול להביא. למה? כי הקורבן, עצם הקרבת קורבן זה חילול שבת גמור. השחיטה, השריפה, בישול, צליה, כל הדברים שאתה עושה, זה חילול שבת גמור. אז לא, התורה לא התירה רק את הקורבנות שהתורה בעצמה חייבה. עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד ונזקה. זאת אומרת, יש קורבן התמיד והמוסף של שבת. התורה לא התירה להביא קורבנות. אבל תפילה, מה הבעיה שאתה מתפלל תפילה? אתה לא עושה שום חילול שבת. לכן, תפילת נדבה מותר. יש בזה אם כן מחלוקת. להלכה, נפסק שאנחנו לא מתפללים נדבה בשבת. אבל זה מחלוקת. אם כך, בנושא שלנו, יש ספק ספקה, אדם במנחה של ערב שבת. הדוגמה שנתתי, כמו שהיה לנו בראש חודש אב, במנחה, זה היה ראש חודש. הוא לא אמר יעלה ויבוא, והוא נזכר אחרי שקיבל שבת, אז לכאורה יש ספק ספקה. שמה הוא לא אמר יעלה ויבוא, זה נחשב כמו שהוא לא התפלל בכלל. ואם הוא לא התפלל, הוא צריך להתפלל עכשיו ערבית שתיים. יש לו תשלומים. אם תאמר שזה נחשב כמו שהוא התפלל, רק חסר מעין המאורה, בסדר, טוב, אז שמה יש תפילת נדבה בשבת. שמה מועיל להתפלל נדבה בשבת. אבל כותבים כמה מגדולי האחרונים שלא. שלא יחזור ויתפלל, למה? כי יש לו אפשרות אחרת. קודם כל, יש פוסקים שסוברים שלא עושים ספק ספקה בענייני ברכות, אפילו בתפילה. לא עושים ספק ספקה בברכות. אפילו לעניין תפילה, שלכאורה בתפילה זה נראה יותר קל, שיש את הנקודה הזאת של הלוואי והתפלל אדם כל היום כולו שאמרו חז"ל, בכל זאת לא אומרים ספק ספקה בברכות. אבל פה יש לנו פתרון אחר. ברכה מעין שבע. ברכה מעין שבע. אז לכן, זה מה שאני עשיתי, מיד כשבאו אליי בראש חודש אב, אחרי שהם אמרו מזמור שיר ליום השבת, החלבים נוהגים, מיד אחרי שאומרים בואי קלה, אומרים מיד מזמור שיר ליום השבת. אז זה כבר לכל הדעות, הם קיבלו עליהם שבת. אז באו כמה אנשים, אמרתי להם, תגידו מהר לשליח ציבור עכשיו, שכשיגיע לברכה מעין שבע, יכוון להוציא אתכם מדי חובה של תפילת מנחה, והם עמדו לידו והקשיבו. אבל הבעיה הייתה, אחרי שהשליח ציבור אמר ברכה מעין שבע, באו עוד ארבעה חמישה אנשים שנזכרו פתאום שהם לא התפללו, שהם לא אמרו יעלה ויבוא במנחה. פה, מה תגיד לשליח ציבור? שיגיד עוד פעם מעין שבע? אתם יודעים מה אני עשיתי? שם באותו בית כנסת, התברר לי שמיד אחרי זה יש עוד מניין. אז אמרתי להם, תחכו. מגיע לכם עונש. תחכו, שם התפעלו אחרי זה, עוד פעם מתחילים ממנחה. תחכו עד שיגיעו לברכה מעין שבע ותכוונו לצאת. עונש, למה לא אמרתם יעלה ויבוא? כן, אבל מה יהיה אם אין עוד מניין? גמרנו, מעין שבע,
עבר מעין שבע, או שהשליח ציבור לא כיוון להוציא אותו, או שהוא לא ידע, לא שם לב, מה עושים במצב כזה, אז באמת אפשר יהיה לומר, לחזור על תפילת שבת כתשלומין למנחה. יתפלל עוד פעם אתה קידשת, ויעשה תנאי של נדבה, במקרה הזה אנחנו כן נסמוך על הספק ספקה. זאת אומרת, באמת, ספק ספקה בברכות בעניין תפילה כן מועיל. מעיקר הדין זה מועיל. רק שבליל שבת יש לך פתרון אחר, יש לך ברכה מעין שבע. אותו הדבר, אני אתן לכם דוגמה נוספת. תארו לכם בשבת שחרית, בן אדם אחד, מסכן, במקום להתפלל, ממש מסכן, במקום להתפלל שחרית, ישמח משה במתנת חלקו, הוא אמר, אתה חונן לאדם דעת, ועד שהוא גמר את התפילה, סוף סוף הוא קיבל את הדעת, והוא נזכר שהוא התפלל תפילת חול. עכשיו, מה הדין? הוא חייב לחזור. כאן אין שאלה שהוא חייב לחזור, זה עדיין שבת. אבל בא איש הזה ואומר, במקום לחזור, אני רוצה להקשיב לחזרה של השליח ציבור. הוא יכול או לא? כן, יועיל. אני מקודם אמרתי, שאומנם השליח ציבור מוציא ידי חובה בחזרה רק מי שלא בקיא, אבל כל זה אם הוא לא יתפלל בכלל, אז זה מועיל רק למי שלא בקיא. אבל אם הוא לא הזכיר מעין המאורע, לא אמר יעלה ויבוא, או שיתפלל תפילת חול בשבת, כאן כן יועיל לצאת ידי חובה בחזרה. כן? אז אני מסכם רבותיי שוב. אדם לא אמר יעלה ויבוא במנחה בימות החול, אז מה הדין? בלילה, הוא נזכר בלילה כשזה כבר לא ראש חודש, אז יעשה תנאי של נדבה. בליל שבת עדיף שיצא ידי חובה בברכה מעין שבע, ואם לא, אם לא, זאת אומרת או שהוא נמצא בבית מסכן, הוא לא מרגיש טוב, או שהוא כבר לא ימצא, כבר נזכר אחרי מעין שבע, אז מה יעשה? אז יחזור על תנאי של נדבה. יש כאן ספק ספקה לכולה שאפשר לחזור על תנאי של נדבה. יש שאלה שזה לא יהיה אצל הספרדים אף פעם, רק אצל האשכנזים. אם אדם, למשל, יכול להיות מצב שאדם אמר משיב הרוח מוריד הגשם בקיץ. אמר משיב הרוח מוריד הגשם בקיץ, אז הוא יוצא בברכה מעין שבע במקום. למה? שוב, זה כאילו לא התפלל, אנחנו יכולים להגיד, אז יוצא ידי חובה בברכה מעין שבע. לא יהיה יותר גרוע ממי שלא התפלל. אבל תארו לכם, בן אדם, יש אצל האשכנזים, חלק מהאשכנזים נוהגים שבקיץ אומרים, אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד. כן, יש חלק מהאשכנזים בחוץ לארץ, הרבה הרבה נוהגים כך. אבל גם בארץ יש מקומות שנוהגים כך. החסידים הרבה נוהגים ככה. אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד. בחורף אומרים, משיב הרוח מוריד הגשם, בקיץ לא מזכירים כלום. ככה משמע שהיו נוהגים בזמן הגמרא. עצם הדבר שהגמרא אומרת שתלוי אם הוא הזכיר טל, לא הזכיר טל, משמע שלא היו מזכירים טל. לא חייבו חכמים להזכיר טל, אומרת הגמרא. אז יש אצל האשכנזים כאלו שלא נוהגים להזכיר כלום. עכשיו תארו לכם, מישהו בערבית של ליל שבת, אחרי שהגיע היום שמחת תורה, כן? מתחילים להגיד משיב הרוח מוריד הגשם. והוא לא אמר משיב הרוח מוריד הגשם, והוא לא אמר גם מוריד הטל, מה הדין? חייב לחזור, נכון? למנהג האשכנזים, אלה שלא אומרים כלום בקיץ. עכשיו אם הגיע החורף והוא לא אמר לא משיב הרוח מוריד הגשם ולא מוריד הטל, צריך לחזור. אצלנו לא חוזר, למה? כי אם הוא לא אמר משיב הרוח מוריד הגשם, אז בוודאי הוא אמר מוריד הטל, בדיעבד יצא ידי חובה, כן? אבל אלה שלא מזכירים לא זה ולא זה, צריך לחזור. עכשיו זה קרה לו בליל שבת, בן אדם אחרי שמחת תורה, ליל שבת, הוא צריך להגיד משיב הרוח מוריד הגשם, הוא אמר אתה רב להושיע מכלכל חיים בחסד. כן, אמרתי לכם שהשאלה הזאת אצלנו לא יכולה להיות, רק אצל האשכנזים. עכשיו הוא בא ושואל, אני יכול לצאת ידי חובה בברכה מעין שבע? כאן מה הבעיה? אין משיב הרוח מוריד הגשם בברכה מעין שבע, אז מה אתה מרוויח? מה זה יעזור שתקשיב
כל מה שאתה צריך לתקן, למה אתה צריך לחזור? בגלל משיב הרוח מוריד הגשם. ודווקא את זה אין בברכה מעין שבע. יש דנים בזה כבר, גדולי האחרונים, המסקנה היא, רבי עקיבא איגר, כמה פוסקים דנים בנושא הזה, המסקנה היא שכן מועיל ברכה מעין שבע. א', לאלה שסוברים שאם לא הזכרת מעין המאורה זה כאילו לא התפללת, אז כאן תחשוב שלא התפללת, אתה מתפלל אומר ברכה מעין שבע במקום, לא יהיה יותר גרוע מלא התפללת. ועוד, מה זה מעין שבע? מעין שבע, אנחנו כל ברכה וברכה אנחנו אומרים משהו מעין, קטן, כן? האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה ברחמיו שמיים וארץ, מגן אבות בדברו, זה הברכה הראשונה. אתה לא אומר מגן אברהם, יצחק, יעקב, אבותינו, מגן אבות בדברו. עכשיו הברכה השנייה, מחיי מתים במאמרו, זאת אומרת הברכה השנייה, למה אנחנו מזכירים שמה מחיי, בברכת מחיי המתים, למה מזכירים משיב הרוח מוריד הגשם? בגלל שהגשם הוא חיים לעולם. אז שאתה אומר בברכה מעין שבע מחיי מתים במאמרו, זה כולל גם משיב הרוח מוריד הגשם, זה כולל הכל, כן? אז לכן אם אדם למנהג האשכנזים, אם קרה דבר כזה, אז באמת יכול לצאת ידי חובה גם בברכה מעין שבע. עכשיו אני ניגש לנושא פשוט מאוד לכאורה, ואחר כך אני רוצה לגשת איתכם לנושא יותר כבד. שאלה, יום טוב חל בשבת. יום טוב חל בשבת. עכשיו, כאן מישהו לא התפלל ערבית. בא מאוחר לבית הכנסת בליל יום טוב שחל בשבת. והם היו כבר באשכיבנו, ועד שהוא התפלל, עכשיו השליח ציבור אומר ברכה מעין שבע. האם הוא יכול לצאת ידי חובה בברכה מעין שבע במקום תפילת ערבית? לא. למה? כי הוא חייב בתפילת שבת ויום טוב, גם יום טוב, כן? יום טוב שחל בשבת אומרים אתה בחרתנו וחותמים ברוך אתה השם מקדש השבת וישראל והזמנים, כן? בברכה מעין שבע יש רק מקדש השבת. אפילו השליח ציבור בעצמו לא יכול לצאת ידי חובה, ולא יועיל שהוא יבוא וישנה פתאום, יעשה את הברכה מעין שבע מקדש השבת וישראל והזמנים. לא, לא תקנו ברכה מעין שבע ביום טוב, רק בשבת. והגמרא אומרת שחותם בה רק שבת, תמיד שבת בלבד, כן? זה בשבת כף דלת, כן? מסכת שבת דף כף דלת, כן? ברכה מעין שבע תקנו אותה רק לשבתות, דיברנו על זה כבר באחד השיעורים הקודמים. אז ממילא ביום טוב שחל בשבת לא יועיל לצאת ידי חובה במקום תפילת ערבית בברכה מעין שבע, כי אין ביום טוב, יש בה רק שבת. עכשיו שימו לב שאלה קשה. אדם יום טוב חל בשבת, בליל שבת הבן אדם הזה עמד והתפלל תפילת יום טוב, יום טוב, הוא לא הזכיר שבת בכלל, מקדש ישראל והזמנים, את יום חג המצות הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה, לא אמר את יום השבת, אחר כך יעלה ויבוא ביום חג המצות הזה, אחר כך ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים, הוא לא התפלל תפילת שבת. עכשיו מה הדין? הוא חייב לחזור. הוא בא ושואל אותנו מה לעשות, מה אני צריך לחזור? האם עכשיו אני אתפלל אתה קידשת? כי אתה בחרתנו כבר אמרתי, יום טוב כבר עשיתי. האם אני אתפלל עד שם אתה קידשת? או שאני צריך עכשיו לחזור אתה בחרתנו ולהזכיר גם שבת וגם יום טוב? מה אתם אומרים? חכה, תעזוב את המעין שבע, חכה, זה תכף, זה השלב הבא. אני עכשיו שואל שאלה פשוטה. אדם אמר אתה בחרתנו והזכיר רק יום טוב, וזה ליל שבת ויום טוב. עכשיו הוא צריך לחזור בשביל שבת. מה יחזור בשביל שבת? שבת בלבד? או שצריך עכשיו לחזור על שבת ויום טוב? אתם כולכם אומרים שבת ויום טוב. ככה אתה אומר, שבת ויום טוב. אז אני אתן לכם ראיה נגדכם. אתם אומרים שצריך
שצריך... כן, שימו לב. טוב, שימו לב, תראו. אדם אכל עוגה, כזית עוגה. מה צריך לברך? על המחיה, נכון? אחרי שהוא אכל כזית עוגה צריך לברך על המחיה. עכשיו, הוא אכל כזית עוגה, בנוסף הוא שתה גם כוס יין, שתה רביעית יין. מה צריך לברך? על הגפן, נכון? עכשיו, בנוסף האדם הזה אכל גם כן ענבים, זיתים, תמרים, כזית. אז מה הוא צריך לברך? על העץ. עכשיו, מה הוא יעשה? האם הוא צריך לברך עכשיו שלוש ברכות מעין שלוש? או אחת. אז תדעו ככה, זה מחלוקת ראשונים. יש ראשונים שסוברים שצריך לברך שלוש ברכות. הלכה בשולחן ערוך פוסק, כוללת כולם בבת אחת. על המחיה ועל הכלכלה, ועל העץ ועל פרי העץ, ועל הגפן ועל פרי העץ, כוללת שלושתם בבת אחת. כך נפסק להלכה בשולחן ערוך, סימן רש ח', כן? עכשיו תארו לכם, בן אדם אכל, עשה משלושת הדברים. אכל עוגה, אכל פירות שבעת המינים, ושתה יין. עכשיו, החכם הזה גמר, הוא ברך על המחיה לבד. הוא לא אמר לא על העץ ולא על הגפן. בסדר, אף על פי כן צריך לברך עוד הפעם. צריך לברך עוד הפעם. עכשיו, כשהוא חוזר עכשיו, הוא צריך להגיד גם על המחיה או לא? לא, למה על המחיה כבר אמרת? מה נשאר לך? על העץ ועל הגפן. תגיד על העץ ועל הגפן בלבד. על המחיה אתה לא צריך לחזור. אז ממילא גם בנידון שלנו אותו הדבר. גם בנידון שלנו. הוא אמר יום טוב, הוא לא אמר שבת, מה שחסר לו עכשיו זה שבת. אז תגיד שבת לבד. כמו שבברכה מעין שלוש. היית צריך להגיד גם על המחיה וגם על העץ. אמרת רק על המחיה, עכשיו אתה חוזר על העץ בלבד, אז גם פה אותו דבר. אתה אומר שזה לא דומה. למה זה לא דומה? יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד. הוא אומר חילוק פשוט. אז תדעו לכם, את הראיה הזאת מברכה מעין שלוש מביא החידה. משמעות דברי החידה, שבאמת אם אדם בליל שבת ויום טוב יתפלל תפילת יום טוב, יכול אחר כך לחזור שבת בלבד, לא צריך להזכיר יום טוב. מאיפה המשמעות של החידה? כי החידה שם כותב שאם הוא יתפלל יום טוב בלבד בליל שבת, יכול לצאת ידי חובה של שבת בברכה מעין שבע. משמע מדברי החידה, אם הוא יכול לצאת במעין שבע שאין בה יום טוב, אם אין לו מעין שבע, מה הוא יעשה? חוזר שבת בלבד. זה דעת החידה. והחידה מביא את הראיה הזאת מברכה מעין שלוש. בא שלמי ציבור, רבי ישראל יעקב אלגזי, שהוא היה בדורו של החידה, הוא חולק עליו. הוא אומר, לא נכון, לא נכון, אתה צריך לחזור עמידה, אתה בחרתנו, ולהזכיר גם שבת וגם יום טוב. וזה לא ראיה מברכה מעין שבע. למה? כי בתפילה שבת ויום טוב אני חייב להתפלל שתי ערבית. החז"ל תקנו לנו שתי תפילות ערבית, אחד לשבת ואחד ליום טוב? לא, הם לא תקנו שתי תפילות שאתה כולל אותם בתפילה אחת, אלא הם תקנו תפילה אחת. יש לך תפילה אחת, חיוב אחד, חיוב תפילה אחת שצריך להזכיר בה גם שבת וגם יום טוב. כן? זה מה שחייבו חכמים. במעין שלוש חייבו, יש לך חיובים נפרדים. אכלת את זה, אתה צריך לברך על זה, אכלת את זה, אתה צריך... זה שני חיובים, שלושה חיובים שלא קשורים אחד לשני. עקמה, סתם להרבות בברכות לא צריך. יש ראשונים שאמרתי לכם שסוברים, שאומר שלוש פעמים מעין שלוש. אבל להלכה נפסק בשולחן ערוך, כיוון שאתה יכול לכלול אותם ביחד, בשביל מה לחינם תחזור על שלוש.
אבל כשלא הזכרת, אמרת רק על המחיה, ולא אמרת על העץ, אתה צריך לחזור על העץ, על המחיה קיימת. אין שום פגם בזה שאמרת על המחיה לבד, אתה רק מה, החסרת את על העץ, תחזור עוד פעם על העץ, זה חיובים נפרדים. מה שאין כן בתפילה, יש לך חיוב אחד של תפילת ערבית. תפילת ערבית אחת, אין שני תפילות ערבית. תפילת ערבית אחת, שאתה צריך להזכיר בה גם שבת וגם יום טוב. כן. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. תארו לכם, בא בן אדם אחד, שהוא לא היה היום בשיעור פה, הוא לא למד, והוא בא לבית הכנסת, ובליל יום טוב שחל בשבת, הוא עמד והתפלל תפילת יום טוב בלבד. תפילת יום טוב בלבד. ואחר כך הוא אומר, אוי וי, הרי זה גם שבת. אז החכמולוג הזה, מה הוא עשה אחרי זה? הוא עמד והתפלל תפילת שבת בלבד. אמר, אתה קידשת. זאת אומרת, הוא התפלל שתי עמידות. עמידה אחת, הוא התפלל של יום טוב. העמידה השנייה, הוא התפלל של שבת. אז הוא בא ואומר לך, רגע, מה אתה רוצה ממני? יום טוב, עשיתי יום טוב. שבת, עשיתי שבת. אתה אומר לו, לא, אבל תפילת ערבית אחת. מה הדין? לדעתו של החידה, ודאי שיצא ידי חובה. אפילו לכתחילה יכול היה לעשות ככה. אבל לדעת מארי אלגזי, בעל השלמי ציבור, וגם המאמר מרדכי, מה זה שווה? הראשונה הייתה לא בסדר לגמרי, כי לא היה בה שבת. השנייה הייתה לא בסדר לגמרי, שלא היה בה יום טוב. תחזור פעם שלישית. תחזור פעם שלישית. כן? עכשיו, אותה שאלה יכולה להיות, תארו לכם, ליל פסח חל בשבת, או ליל סוכות חל בשבת. אתם יודעים שמי שלא אמר יעלה ויבוא בלילה הראשון של פסח, או בלילה הראשון של סוכות, בברכת המזון, לא יצא ידי חובה. עכשיו, תארו לכם, בן אדם אחד, לא אמר יעלה ויבוא, אמר רק יצא ויחליצנו. כן? לא אמר יעלה, אמר רק יצא ויחליצנו. ואז, בברכת המזון, כן. ואז הוא נזכר, הוא לא אמר יעלה ויבוא בלילה הראשון של פסח או של סוכות, צריך לחזור. אז הוא חזר ואמר יעלה ויבוא, ולא אמר יצא ויחליצנו. פעם זה, פעם זה. אז הוא יגיד לך גם כן, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? יצא ויחליצנו? אמרתי. יעלה ויבוא? אמרתי. הייתי צריך להגיד אותם בפעם אחת, ועשיתי אותם בשתי פעמים. ומה הבעיה? יש בזה גם אותה מחלוקת שייכת בזה. אני חשבתי, כמו שאתה אמרת קודם, שלכאורה לגבי תפילה, זה תלוי במחלוקת שהזכרתי קודם, על מי שלא הזכיר מעין המאורע, האם זה כאילו לא התפלל בכלל, ואז יהיה צריך לחזור פעם שלישית לגבי תפילה, או שנאמר שרק צריך לתקן, ואז אם מבחינת תיקון כבר הוא תיקן. אבל זה לא מסתדר, למה? יש ספר אחד מהראשונים, ספר הבתים, רבי דוד כוכבי. הוא כותב בפירוש שזה רק לתקן. הוא סובר שזה רק לתקן, שזה לא נחשב כאילו לא התפללת בכלל. ובאותו פרק הוא כותב על הדוגמה שלנו, שאם באחת הוא אמר כך, בשנייה הוא אמר כך, שצריך לחזור פעם שלישית. אז לכאורה, למה זה לא תלוי? צריך עיון, אני לא יודע למה. לכאורה מסברה, זה אפשר להתלות את זה במחלוקת הזאת. אבל בספר הבתים כתוב לא ככה. עכשיו, למסקנת הדברים, במחלוקת הזאת של החידה, ועכשיו ככה, קודם כל זה ברור, אם אדם מתפלל תפילת יום טוב, בליל שבת ויום טוב, תפלל תפילת יום טוב, לא מועיל שהוא יצא בברכה מעין שבע, פה אנחנו חייבים להכריע לא כמו החידה. אלא כמו השלמי ציבור, גם המאמר מרדכי כותב כך, זה מחלוקת גדולה באחרונים. אז שלא לא יעשה ברכה מעין שבע, אלא יחזור גם שבת וגם יום טוב. אם הוא לא עשה ככה, הוא חזר רק שבת, האם לחזור פעם שלישית או לא? לפי היחידה, לא צריך לחזור. לפי השלמי ציבור כן צריך לחזור. אנחנו אומרים להלכה, שיעשה תנאי של נדבה. יעשה תנאי של נדבה, כמו שאמרתי, למרות שזה שבת, יש לנו כאן ספק ספקה. שמה בכל אחת מהתפילות לא שווה כלום, כאילו לא יתפלל. כן, כמו השלמי ציבור. אם תימצא לומר, כמו החידה, שמה מותר להתפלל נדבה בשבת. כן, זה בדיעבד. עכשיו, כל זה בערבית. אם זה קרה בשחרית,
אדם פיקח, התפלל שחרית, ואמר שחרית של יום טוב, אחר כך הוא חזר ואמר שחרית של שבת, אז מה יעשה? אז אם זה היה בחווה דעת, הוא התפלל מוקדם, אז פשוט מאוד, במקום לחזור פעם שלישית, ולהיכנס לכל הספקות, שילך למניין היותר מאוחר, ויקשיב, יגיד לשליח ציבור שיכוון להוציא אותו, ויצא בחזרת השליח ציבור. אותו דבר אם זה קרה במנחה, אז שילך לאיזה שטיבלך שיש פה, ושמפעלים מנחה, ויגיד לשליח ציבור בחזרה, שיכוון להוציא אותו. אם אי אפשר לעשות חזרה, אז כמו שאמרתי, יחזור פעם שלישית. כן? אני מקווה שהדברים ברורים, שלא יהיה אי הבנות בדברים הללו. כן? הסברתי את זה, אני מקווה, כמו שצריך שכולם יבינו, כן? זה ברור מאוד. אבל המסקנה יוצאת מכל הדברים, שבשבת ויום טוב אנחנו מחויבים בתפילה אחת שמזכירים בה גם שבת וגם יום טוב. הדבר הכי חשוב לדעת, זה שאם אדם שכח להזכיר של שבת, יזכיר רק יום טוב, שלא יחזור אחר כך רק על שבת, צריך לחזור גם וגם. או בעלה ויבוא, בברכת המזון של הלילה הראשון של פסח ושל סוכות. אם הוא לא אמר יעלה ויבוא, אז הוא צריך לחזור ולא להגיד רק יעלה ויבוא, אלא גם רצה ויחליצנו. וסתם כך, ראש חודש חל בשבת. אדם אמר יעלה ויבוא ולא אמר רצה ויחליצנו. אז מה הדין? על רצה ויחליצנו, בסעודת הלילה והבוקר, כן חוזרים. כשהוא חוזר, יחזור עוד הפעם גם על יעלה ויבוא. לא יכול להגיד אמרתי את זה כבר בפעם הקודמת. צריך לחזור גם וגם, כן? למרות שבשבת וראש חודש, אם לא אמר יעלה ויבוא, על יעלה ויבוא בלבד, לא חוזרים. בכל זאת, צריך לחזור ולהגיד בפעם השנייה, גם יעלה ויבוא וגם יצא ויחליצנו. עכשיו רבותיי, אני רוצה לומר משהו קטן על פרשת השבוע. הפרשה מסתיימת שהקדוש ברוך הוא נותן לנו שכר על המצוות, וזה אחד משלושה עשר עיקרים של האמונה שלנו, שכר ועונש. הרמב״ם שסידר לנו את כל השלושה עשר עיקרים של האמונה שלנו, אחד מהיסודות זה שהקדוש ברוך הוא גומל לאיש חסיד כמפעלו, נותן לרשע רע כרשעתו. אבל יש פה דבר מעניין, כתוב הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו, לא יאחר לשונאו אל פניו ישלם לו. מה הפירוש? אומרים חז"ל שהרשע מקבל את השכר על המצוות שהוא עושה בעולם הזה, בעולם הזה. אחר כך וידעת כי השם אלוקיך הוא האלוקים, כתוב שמה ש... כן, שהצדיק לא. שכר מצווה בהי עלמא לקה. הצדיקים לא מקבלים שכר על המצוות בעולם הזה. הרשעים כן מקבלים שכר. כן? עכשיו צריך להבין למה. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. זה קראנו כבר שבוע שעבר. כן? היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. למה הרשע יקבל שכר בעולם הזה? למה אנחנו לא נקבל גם קצת, כל הפחות קצת בעולם הזה? התשובה היא, את הרשע הקדוש ברוך הוא עושה את זה כדי להעבידו בעולם הזה, בעולם הבא. הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יגיע לעולם הבא, לא יראה פני גן עדן. אם נשאר לו מצוות, אז הוא צריך ללכת קצת לכל הפחות להיות בגן עדן בשביל המצוות שהוא עשה. אז הוא צריך ללכת לגיהינום, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו את השכר בעולם הזה. עכשיו, השכר של הרשע על מצוות בעולם הזה הוא בכלל לא דומה לשכר של הצדיק. הרשע אפילו עשה כמה וכמה מצוות, אפשר לתת לו שכר בעולם הזה, יסתדר מספיק. הצדיק אפילו מצווה אחת לא יכיל העולם הזה, אפילו שכר מצווה אחת. למה? אנחנו יודעים בענייני העולם הזה, כל דבר
הערך שלו נמדד לפי ההיצע והביקוש. כן? דבר שאנשים רוצים אותו, אוהבים אותו, הוא יקר יותר. ככל שהוא יותר מבוקש, גם המחיר שלו עולה. אם הדבר לא מבוקש, אז המחיר שלו יורד. למשל, תארו לכם, יבוא מישהו וירצה למכור יהלומים יקרים בג'ונגל באפריקה. ילך לג'ונגל באפריקה, יש שם כמה אנשים ככה פרימיטיביים, יבוא ויביא להם יהלומים. הם יסתכלו, מה אתה רוצה בשביל זה? יגיד להם, הוא רוצה כסף. יגידו לו, ניתן לך במקום זה תפוחי אדמה. בסדר, ייתנו לו תפוחי אדמה והם עוד יחשבו שהמחיר מופרז. מה זה, אבנים צבעוניות זה כלום. יהלומים, אתה צריך למכור איפה שאנשים צריכים יהלומים. כן? יש על זה דבר יפה, אומרים משל, כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, כי עם קשה עורף הוא, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, כי עם קשה עורף הוא, וסלחת לעווננו ונחלתנו ונחלתנו. זאת אומרת, בגלל שאנחנו עם קשה עורף, אז הקדוש ברוך הוא צריך לסלוח לנו, הפוך, לכאורה. אם אנחנו עם קשה עורף, קוצפנים, לא מתביישים, אתם עם קשה עורף, בגלל זה אתם רוצים שאני אסלח לכם? אז אומרים, משל, למה הדבר דומה? היה אחד שהיה מייצר קדים של חרס. מייצר קדים של חרס. נו, עכשיו הוא רוצה למכור אותם. בא מישהו פיקח ואמר לו, תשמע, עכשיו עוד חודש זה פסח. כולם מתחילים לאפות מצות. בשביל מצות צריך מים שלנו. מים שלנו זה מים שצריכים יעברו לינת לילה, אז קדים של חרס זה הדבר הכי טוב לשמור את המים שלנו. אז לכן, לך תמכור את זה, עכשיו ערב פסח, הביקוש אצל היהודים הוא גדול מאוד. הלך האיש הזה, ערבי, שמע שאצל היהודים, בא לפני בית הנשיא ברחביה, שם את הקדים של חרס, עמד שם המסכן, השמש קופחת על הראש שלו, מהבוקר עד הערב, קד אחד לא מחר. אמרו, מה זה? אמרו לו, טיפש כמותך, מה אתה הולך לרחביה, מה אתה רוצה שנשיא המדינה יעשה מים שלנו? תלך למאה שערים. שמה, שמה כולם יראה שמיים, הלך למאה שערים, ברגע אחד קנו את הכל. אז זה המשל, הנמשל, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים לו ריבונו של עולם, אתה ערך אפיים, רב חסד. בשביל מה אתה צריך את המידות האלו? בשביל הגויים, הם לא רק שעורף. אנחנו עם כשעורף, אז איפה תשתמש בערך אפיים ורב חסד? אצלנו, מגיע לנו. אצלנו הסחורה הזאת יעובר לסוחר, ערך אפיים ורב חסד, בגלל שאנחנו עם קשה עורף. כן? עכשיו, לפי זה, גם במצוות ועוונות זה אותו הדבר. אצל הרשע, כשהוא עושה, עד שהוא כבר עושה סוף סוף מצווה, איך הוא עושה אותה בצורה עקומה, לא בהתלהבות, לא מכל הלב. גם רשע, אם הוא יעשה מכל הלב, אז באמת זה יהיה מצווה חשובה. אבל אם הוא באמת רשע מתחילתו ועד סופו, והוא כבר עושה חסד, הוא כבר עושה איזה מצווה, הוא יום אחד סוף סוף הולך ומתפלל, זה לא מעניין אותו, הוא לא מאמין, לא אכפת לו, לא שום דבר. אז בהתאם לזה, השכר שלו הוא קטן מאוד מאוד. יבוא איזה רשע, עומד לידו מישהו ואומר לו, תעשה טובה, תניח תפילין. זה חשוב מאוד שהוא יניח תפילין. כל יהודי יניח תפילין פעם אחת, הלוואי, אולי יתעורר בו הניצוץ. אבל אם הוא בא, בסופו של דבר, טוב, אני עושה לך טובה. מניח את זה, ככה, בסדר. או אתה בא אליו בסוכות, אתה אומר לו, קח, תיתן לולב. טוב, אתה נותן לו, בסדר, טוב, הוא לוקח את זה. אתה יכול להשוות את זה ליהודי שהלך וקנה תפילין, וחקר ודרש, הסופר הכי טוב, הבתים הכי טובים, לשמע כל דבר שיהיה מהודר, מהדרין מן המהדרין, הוציא על זה הרבה כסף, או הלך ובחר את רוג, ולמד את ההלכות, וחקר ודרש, הלך בילה יום שלם בשוק ארבעת המינים, עד שסוף סוף מצא לולב, כשר לכל הדעות, עד שמצא את רוג, שהוא בטוח לא מורכב, וגם יפה ומהודר. נו, אז הוא השקיע, אתה רואה כמה הוא אוהב את המצווה. הכל מתייחס, הקדוש ברוך הוא מתייחס בהתאם להתנהגות שלנו. כשיהודי עושה מצווה מכל הלב, הוא מייקר את המצווה, ככל שהוא ייקר יותר את המצווה, אז השכר שלו יהיה בהתאם, כמו שהוא מתייחס. אבל אם הוא מזלזל ועושה את זה כמצוות אנשים מלומדה,
או לא אכפת לו בכלל, אז השכר יורד. וזו הסיבה שהרשע כן יכול לקבל שכר בעולם הזה. העולם הזה יכול להכיל שכר של רשע על מצוות, כיוון שהשכר הוא גם כן לא כל כך מרובה, מה שאין כן הצדיק. ולכן אנחנו שמים לב שבאמת אנחנו רואים שלא סתם יש לנו עניין לעשות מצוות. השאלה גם איך עושים את המצוות. וזה דברים שכתוב בפירוש בתורה. למשל, קורבן בעל מום. כתוב בתורה שאסור להקריב. עכשיו, למה? למה? לכאורה, יש שהיה לו תבלול בעינו, אתה יודע, הכבש יש לו ככה איזה בעיה, בסדר, הכבש לא צריך משקפיים. מה הבעיה? יהיה לו קצת בעיה בעין. ועכשיו תשחט אותו, הוא בין כובח הוא סוגר את העיניים וגמרנו. אז מה הבעיה אם היה בזה משהו? אבל זה פסול איסור דאורייתא. איסור דאורייתא. למה התורה אוסרת? הנביא אומר, מסביר, והבאתם גזול ואת הפיסח. הקריבהו נא לפחתך, למלך. הירצך או הישא פניך, אתה מביא פגום לפני המלך. זאת אומרת, זה לא מספיק. שאתה מביא קורבן לפני הקדוש ברוך הוא. השאלה היא איך אתה מביא. אם אתה מתייחס לזה בזלזול, אתה אומר, אין הנורא. למלך, בשר ודם, ככה אתה תעשה. ולכן אומרים חז"ל, שאדם שיוצא מבית הכנסת, אסור לרוץ. אני ממהר, אני אפסיד את הביטוח לאומי אם אני לא ארוץ. אני יודע מה. והוא ממהר, מה, רוצה לרוץ. לא, אתה יוצא, תלך כמה פסיעות, אין, לא יעזור. תלך לאט לאט. רק אם אתה רץ מבית הכנסת לבית המדרש, מותר. אבל אם לא, אתה ממהר לעבודה או לאיזה מקום, תלך נורמלי, אחרי כמה, כשלא יהיה ניכר שיצאת מבית הכנסת, אז מותר לך לרוץ. למה? אני לא מתכוון לזלזל. אז אנחנו רואים אפילו על הנראות, על מראית העין אפילו, שחזל הקפידו על זה. כן? זאת אומרת, היסוד הוא שכשאנחנו עושים מצוות, אנחנו צריכים לדעת איך עושים את המצוות. כמה שיותר לייקר את המצוות, ואז השכר שלנו יהיה גדול לאין ערוך, עד כדי כך שהעולם הזה לא מכיל את השכר הזה, ונזכה בעזרת השם היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא אומר